בוקר טוב, מה נשמע? היום אנחנו עושים משהו מיוחד, לחמניות בצורה של כלבים. אני אנסה את זה, זה פעם ראשונה שאני מנסה את זה, אז תצטרפו אליי, יאללה, מתחילים. אני רוצה להזכיר לכם, לעשות לנו לייק, להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. זה מאוד חשוב ללחוץ על הפעמון, ככה תוכלו לקבל התראות ולראות כל פעם שאני מעלה סרטון חדש. אבל תזכרו, משהו אחד קבוע עכשיו פה בערוץ שלי, זה שכל יום שני אני מעלה סרטון חדש. זה בטוח, חוץ מהסרטונים האלה שאני מעלה גם באמצע השבוע, לפעמים ביום שלישי, לפעמים ביום חמישי, אבל בימי שני תמיד, כל יום שני, סרטון חדש. אל תשכחו. אל תשכחו לעשות לייק, אל תשכחו לעשות סאב, אל תשכחו ללחוץ על הפעמון ולשתף, לשתף זה תמיד טוב. Love you, ביי!